מבינים? אני מקבל על עצמי שהשיעור ביום חמישי חוק ולא יעבור. אני מגיע כל שבוע לשיעור. אני מגיע לשיעור ביום חמישי והיא מה? תירוצים יש בלי סוף, רבותיי. אם אני הייתי מחפש תירוצים לא להגיע לפה לשיעור, חצי מהשנה לא הייתי פה, אם לא יותר. אבל אין לי תירוצים, אני יודע שאני צריך לבוא, אז אני בא. חום, בום, אני רוצה לספר לכם פעם, הייתי ביהוד, הגעתי לשיעור, אז היה מישהו, הייתי גומר את הכולל ביהוד, אחרי הכל הייתי בא ישר לשם, לבית מדרש, אני הייתי מסדר את הבית מדרש, לפני שאנשים היו מגיעים, מסדר את הכיסאות, מנקה שם, שוטף, הכל אני הייתי עושה. מסדר את המקום, אנשים מגיעים. יום אחד הגיע מישהו, אמר לי, אתה המנקה פה? אמרתי לו, כן. גמרתי לנקות, רותי פתאום מתארגן, שם חליפה, עולה למעלה, אומר לי, אתה המנקה או הרב? אמרתי לו, שתיים. מה זה שני? אני... יום אחד מישהו הביא לי אוכל, הביא לי אוכל כל שבוע לפני השיעור. הביא לי אוכל, הביא לי דג. אכלתי דג, היה בפנים את העצמות של הדג של יונה הנביא. ישב לי קוץ כזה, פה. אתם מאמינים לי שנתתי שיעור שלם עם קוץ פה, ככה? אני עומד ועומד שיעור, עם קוץ יושב לי פה. ככה. דוקר לי ואני מדבר רגיל. אף אחד לא שם לב כלום. אני אומר, ריבונו של עולם, אתה הבאת הקוץ, קח אותו, מה אתה רוצה ממני? יש שיעור. אבל אתה נגמר השיעור, לך לבית חולים. איזה בית חולים? אני הולך הביתה. הלכתי הביתה, יצא לי קרס של דייגים שמוציאים לוויתנים עם זה. אבל זה הקדוש ברוך הוא, הלו, אני הולך לתת שיעור, אני פחד ממישהו, אני איתך.